תראו איזה פלא, אני פה במכינה בלוד, הגיעו לפה אנשים מכל הארץ לעשות פה שבת, אנשים צדיקים, עזבו את המשפחות שלהם, גם אני באתי לפה, תודה רבה לאשתי, והולכים להגן פה על היהודים. פה מתארגן כל החמל. מאיפה? יקיר. יקיר? באת לשבת? שבת, פלוס מוצא שבת, למלה במלכה. לקראת ארבע, אשתי נשארה בבית עם חמישה ילדים. לעזור למשפחות ולשמור על הבתים שפה. לעזור לתושבים, לשמור על הבתים ועל החיים שלהם. מנהריה לפה, למה? וואלה, באנו לשמור על העם היהודי. כן? ואנחנו מי? לעזור ככה, מה שצריך. מה? אולג. אולג, מאיפה באת? רצון הדסה. לעזור לאנשים פה, להסתובן, לשמור על הרכוש. תודה, אולג, שמור על עצמך, אחי. האוכל מתחיל לזרום. תראו מה זה, ארגזים של אוכל. באנו מירושלים כדי לסייע פה, לחזק את כוחות הביטחון ואת היישוב פה בלוד. החשובה ביותר, אני מרעננה, באתי לשמור, עזבנו את השמנת, עזבנו את נווה זמר, עזבנו את כל היופי והשקט והפסטורלית והציפורים והכל. הייתי מבית שעה, הגעתי לחזק את עם ישראל, לחזק את המשילות, לחזק את השלטון, לכבודה של ארץ ישראל, לכבוד עם הנצח. גולן ואילת. כל הכבוד, מה באתם לעשות? אנו לשמור על בתים. אני מרמת הגולן, הבת שלי גרה פה. שישה נכדים, ונאלצתי לבוא מהגולן בשביל לשמור עליה, כי מדינת ישראל הפקירה אותם. שבת שלום, עתים, איפה אתה? שבת שלום, אני מנווה ארז, אנחנו קוראים להסדיר את ההתיישבות הצעירה. זאת אומרת, אי אפשר להיות בבית במצב כזה, וזו זכות ענקית, וזה חשוב מאוד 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 להגיע. מאיפה אתה, אחי? פתח תקווה. אש קודש. מאיפה אתה? מעלה שומרון. קרני שומרון. מעלה שומרון. תודה רבה למתנדבים הרבים שבאו לפה להיות איתנו בשבת, להיות איתנו בכל התקופה הלא נורמלית הזאת. אנחנו מבשרת ציון. מה אתה עושה פה? עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, ואנחנו כאן כי יום אחד עוד נספר לילדים שלנו ולנכדים שבקיץ 2021 עמדנו, היינו חלק מקבוצה של גברים שלא ישבו בבית מדושני עונג, הבינו שזה צו השעה, באנו לשמור על האחים והאחיות שלנו.